אנחנו הולכים לפתור שאלה לחקירת פונקציה דרך הפונקציה ההופכית שלה. לא יהיה לנו ביטוי מפורש של פונקציה, ולכן השאלה הזו מתאימה גם לשאלון ראשון וגם שאלון שני. כלומר, גם ליהודה א', גם י' ב'. מה שאני עושה עכשיו זה מוצג ביהודה א', מה שנקרא 581, אבל אתם תסתכלו ותראו שזה בעצם, אני יכול לתפור את זה לכל שאלה. אז בואו נצא לדרך. נתונה הפונקציה fx רציפה וגזירה לכל x. זה מינוח, רציפה, זה בסדר, אנחנו מבינים, אין לה שום אסימפטוטות, וגזירה, בסדר, זה, אומרים זה לצאת ידי חובה, הנה, אפשר לגזור אותה בכל תחום ותחום, בכל נקודה ונקודה, נגזרת. זה שאומרים לכם גזירה, תעזבו, זה לצאת ידי חובה. רציפה, בסדר, אין לה תחום ההגדרה שלה, זה כל x. ונתון לנו gx שווה 1 חלקי fx. זה. זה הגרף הזה מתאר את gx. הפונקציה gx מוגדרת לכל x גדול מ-3, או זה אפשר לראות x גדול מ-3, בין 3 ל-0, בין 0 ל-3, או x קטן מ-3. כמו שמתואר בסרטוט, פשוט כתבו לנו את זה, איפה היא מוגדרת, זה gx. לפניך הגרף של הפונקציה gx. מצאו את שיעורי נקודת הקיצון של הפונקציה fx ואת סוגן. טוב, בואו קודם נדבר על זה. זה כבר הייתה שאלה בבגרות שביקשו שנוכיח שמתקיים דבר כזה, כן? gx היא 1 חלקי fx, אז בכל מקום ש-fx עולה, אז 1 חלקי fx יורדת. ובכל מקום ש-fx יורדת, fx עולה. איך נסביר את זה? אנחנו נסביר את זה כדי שנבין את הרעיון של המשחק בפונקציה כזו. בואו נראה. אנחנו רוצים, בואו נמצא, כאילו נמצא את נקודת הקיצון של fx, אנחנו בעצם גוזרים ומשווים ל-0, נכון? ומשווים ל-0. נניח שהשווינו ל-0 וקיבלנו שיש נקודת קיצון באיזשהו a. בדקנו, טבלה, יצא שלילי פה ולכן ירידה, יצא חיובי פה ולכן עלייה. בואו נראה מה קורה שאנחנו הולכים לפונקציה הזו, 1 חלקי fx, שזה בעצם gx, גם אותה נגזור, בואו נראה. g tag x זה בעצם גזור, שזה 0, כפול fx, זה 0. פחות, עכשיו גזור את זה כפול המונה, זה f tag x כפול 1. וכל זה חלקי המכנה בריבוע. זה מינוס f tag x חלקי f בריבוע x. אנחנו ניקח ונשווה ל-0. אבל אנחנו יודעים שמספיק לקחת מונה להשוות ל-0. אז מינוס f tag x, לקחתי את זה עם המינוס, שווה 0, נחלק במינוס 1. שימו לב שבעצם להשוות את זה, את הנגזרת של זה ל-0, או את הנגזרת של זה ל-0, בסוף נקבל אותו דבר. f tag שווה 0. נכון? כדי להשוות את זה ל-0, זה בעצם לקחת את f tag להשוות ל-0, כמו פה. אז גם פה נקבל a, את הנקודת קיצון a. אלא מה? עכשיו נעשה טבלה. בטבלה איפה, מה אנחנו עושים? מציבים בנגזרת ובודקים אם היא שלילית חיובית. זוכרים את f-tag? f-tag, מה היא הייתה? שלילית פה. משמאל ל-a היא שלילית. אם אני אלך לפה, אז זו שלילית, זה חיובי כמובן. f-tag שלילית משמאל ל-a, הנה. אבל פה זה מינוס f-tag. אז אם היא שלילית, אז מינוס, מינוס זה פלוס, אז היא תהיה פה פלוס. בואו נראה מה קורה לביטוי הזה מימין ל-A. מימין ל-A, F-tag חיובית, הנה. אז מינוס F-tag שלילית, חלקי F בריבוע זה חיובי, אז זה יהיה שלילי. אז פה שלילית, עלייה וירידה. כנ"ל גם אם היית עושה סדר הפוך, הכל מתהפך. בגלל העיקרון שיש פה מינוס F-tag X. אז בכל מקום זו שלילית, זו חיובית, בכל מקום זו חיובית, זו שלילית. וזה מה שמראה שבכל מקום ש-fx יורדת, 1 חלקי fx עולה. בכל מקום ש-fx עולה, זה מייצג את ה-fx, 1 חלקי fx יורדת. בסדר? אז על פי היגיון הזה, אתם לא צריכים להוכיח את זה, הם לא ביקשו מכם את זה, אבל אתם צריכים להבין את זה כדי לנתח שאלה מסוג זה. שאלה מסוג זה. אז בואו נראה.
מצא את שורה נקודת הקיצון של הפונקציה fx ואת סוגה. זכרו ש-fx היא רציפה. אז בואו נראה. בכל מקום שזו עולה, fx יורדת, נכון? מתקיים ביניהם הפוך. אז פה עולה, אז fx יורדת. אין קיצון. בואו נראה מה קורה בתחום הזה. אתם רואים? זה 1, נעשה את זה ככה לאט בסבלנות. פה 1, זה בין 0 ל-3. בואו נראה, בין 0 ל-3. הפונקציה הזאת, gx, יורדת פה, יורדת. מה זה אומר על fx? עולה. הפונקציה gx עולה פה, מה זה אומר על fx? יורדת פה. אז קודם כל, אנחנו יודעים של-fx יש קיצון, ב-x שווה 1. מה סוג הקיצון? מקסימום. אז אנחנו כבר מתחילים להבין שאחד שלזו יש מינימום, לזו יש מקסימום, אחד שלזו יש מקסימום, זו מינימום. אני כבר יכול לרשום את זה, אבל נסביר את זה גם פה. פה ל-gx יש מקסימום, זאת תהיה מינימום. בואו נראה למה. אני בא לפה בין 0 למינוס 3. יש פה מינוס 2. פה gx עולה, gx עולה, אז 1 חלקי, אז f gx עולה, gx זה זו. gx עולה, אז fx יורדת. פה gx יורדת, fx עולה. הנה, קיבלנו מינימום. אז בסדר? אז זה נקודת קיצון. פה gx עולה, אין לה קיצון, fx יורדת פה. אבל קיצון אין. מה קורה לגבי ה-y, ה-y של הנקודה, של fx? תסתכלו. אני מסתכל ככה ואני אומר, תראו, אם מציבים ב-gx 1, מקבלים y שווה 1. שוב, אם מציבים ב-gx 1, מה זה להציב ב-gx 1? ללכת ולהציב בכל מקום שיש x, כן? כל מקום שיש x, להציב 1. אם מציבים ב-gx 1, נקבל y 1. אז הנה, אני הולך ומציב ב-gx. שימו לב, זו שפה אחרת כזו. מציב ב-gx, זה ה-gx, נכון? הצבתי בה f 1. אני אקבל y שווה 1. אם נעשה כפל בהצלבה, נקבל ש-f 1 שווה 1. f1, אם נציב ב-f1, נקבל y1. בואו נעשה את זה שוב. מה זה אומר? הנקודה הזו נמצאת על gx. x מינוס 2, y מינוס 2. x מינוס 2, y מינוס 2. זה אומר שאם נלך ונציב ב-gx, נציב במינוס 2, נקבל y מינוס 2. אז הנה אני עושה את זה. אני הולך ל-gx ומציב בה. הנה, זה gx, אני מציב בה מינוס 2. ואני אקבל y שווה מינוס 2. נעשה כפל בהצלבה או כל דבר אחר, נקבל ש-f מינוס 2 שווה ל-1 חלקי מינוס 2, כלומר מינוס חצי. כן, פשוט תעשו כפל בהצלבה ותעשו חילוק והכל יהיה בסדר. תמיד אני, כשאני רוצה משהו, אז אני עושה תמיד, מכסה אותו, אני עושה כפל באלכסון, זה כפול זה, חלקי זה שווה לזה. תמיד כפל באלכסון, אז 1 כפול 1 זה 1, חלקי מינוס 2 חצי, מינוס חצי. אוקיי, אז זה היה מצע את שיעור נקודת הקיצון של הפונקציה ואת סוגן. אז לא רק תעשו את הנקודה, אלא את הסוג וגם את ה-y. לא אמרו את שיעורי ה-x. טוב, הלאה. אנחנו בסעיף ב', פתור את המשוואה fx שווה 0. fx שווה 0. הכל זה בעזרת הגרף הזה. fx שווה 0. fx שווה 0, נכון? fx שווה 0. מה תחום ההגדרה של fx? של gx, סליחה, אסור שהמכנה יתאפס. אז תחום ההגדרה שלה זה fx שונה ל-0. מה שמאפס את המכנה, כן, x שונה מ-0, מה שמאפס את המכנה,
איך יודעים, ומה הסימפטוטות, איך נקבל את הסימפטוטות האנכיות של GX? מה שמאפס את המחנה, נכון? או במילים אחרות, מה שמאפס את FX. שוב, הסימפטוטות האנכיות של GX, איך אנחנו קובעים? כי אני רואה אותן. מה שמאפס את המחנה, נכון? מה שמאפס את המחנה, בסוגריים אני אומר, ולא את המונה, פה אין בעיה. מה שמאפס את המחנה, זה הסימפטוטה האנכית. איפה הסימפטוטות האנכיות יש לה? אני רואה 3, 0 ומינוס 3. יש ל-GX הסימפטוטות ב-3, 0 ומינוס 3. זאת אומרת שהמחנה שלנו, FX, מתאפס כאשר X שווה 3, X שווה 0 ו-X שווה מינוס 3. ולכן מה הפתרונות של זה? זה X שווה 3, 0 או מינוס 3. זה הפתרונות של זה. זה מה שמאפס את FX, כלומר מאפס את המחנה, כלומר מוביל אותנו לאסימפטוטות האנכיות. טוב, עבור הפונקציה FX מצא את תחומי החיוביות והשליליות, ומיד אחרי זה עלייה וירידה. עלייה וירידה אנחנו כבר דיברנו, אז בטח נעשה את זה יותר זריז. חיוביות ושליליות, בואו נראה האם המושפעים מהשינוי הזה, בואו נראה. GX פה, בחלק הזה. בואו נרשום את זה. זה FX שווה שווה 0, זאת אומרת זה החיתוך של FX עם ציר X, אבל אנחנו נגיע לזה. בואו נראה, בתחום הזה, 3, אני אעשה פה הפרדה, 0 ומינוס 3. בתחום הזה, GX חיובית, נכון? GX חיובית, שלילית, אני כל כך מרוכז במשהו אחר, שלילית, GX שלילית, פה יש 1, חיובי, מה זה אומר? חיובי חלקי מה יהיה שלילי? חיובי חלקי שלילי, כי GX צריך לתת לנו שלילי, GX שלילית, אני רואה את זה מתחת ציר X. אז חיובי חלקי שלילי ייתן לנו שלילי, ולכן FX בתחום הזה צריכה להיות שלילית. בואו נעבור לתחום בין 0 ל-3. GX חיובית. 1 חיובי, חלקי מה יהיה חיובי? זה חיובי, נכון? המונה. חלקי FX חייב להיות חיובי, כלומר FX צריכה להיות חיובית פה. בואו נסתכל פה, GX שלילית, 1 חלקי חיובי ייתן לנו שלילי או 1 חלקי שלילי? 1 חלקי שלילי צריך לתת לנו שלילי, אז זה גם שלילי. במילים אחרות, זה שעשינו 1 חלקי FX, לא השפענו על הסימן שלה, השפענו על התוצאה של ה-Y, זה Y שונה ועלייה וירידה שונה, אבל שימו לב, זה לא משנה. FX חיובית, אז 1 חלקי FX יהיה חיובי. FX שלילית, אז 1 חלקי FX יהיה שלילי, נכון? ולכן במקום שבו FX חיובי, גם GX חיובי, והרי ההפך. אז הנה, FX חיובי, אז גם, סליחה, GX חיובי, אז גם FX יהיה חיובי. ג'2, מיצו עבור FX את תחומי העלייה והירידה, זה דיברנו קודם, עלייה וירידה. אנחנו נעשה פה מינוס 3, אנחנו עבור FX. מה אמרנו? בכל מקום ש-GX עולה, FX יורדת וההפך. אז בתחום הזה, מינוס 3, GX עולה, אז FX יורדת. אחר כך, בואו נראה. בין מינוס 3 ל-2, בין מינוס 3 למינוס 2, סליחה, בין מינוס 3 למינוס 2, GX עולה. GX עולה, אז FX יורדת. עולה, עולה. אחר כך בין מינוס 2 ל-0, GX יורדת. GX יורדת, זה אומר ש-FX עולה, תמיד הפוך. הלאה, ממשיכים, בין 0 ל-1. בין 0 ל-1. GX יורדת, FX עולה.
בין 1 ל-3, נוסיף 3, GX עולה, FX יורדת. הכי קל. משמאל ל-3, GX עולה, FX יורדת. ולרשום תחומי העלייה והירידה כמו שצריך לרשום. אנחנו בדלת. המרחק בין האסימפטוטה האופקית, בין האסימפטוטות האופקיות של הגרף GX הוא 1/3. המרחק בין האסימפטוטות האופקיות של GX זה 1/3. אז פה רשמו לי, עשו את זה ממש עם קנה מידה והכל. יש את זה למטה פה. אז יש אסימפטוטה במינוס 1. אבל האסימפטוטה העליונה, אתם רואים, לא הראו לי אותה כמה היא. אז אם אני אמשיך אותה רגע ככה, כן? הערכתי אותה. מה אמרו? המרחק בין האסימפטוטה, בין האסימפטוטות הוא 1/3. האסימפטוטה הזו זה y שווה מינוס 1. זה y שווה מינוס 1. אז המרחק בינה לבינה, אומרים 1/3. זה מה שאמרו לנו. אני יודע שהמרחק מפה לפה זה 1, מרחק מודדים בערך מוחלט, בחיובי. בגלל שזה y שווה 1, אז המרחק פה 1. אומרים שהמרחק מפה לפה זה 1/3, אז הקטע הזה צריך להיות שליש. וביחד 1/3. מה אני מגלה? שהאסימפטוטה הזו, y שווה שליש. זו שלא נתנו לי אותה בקנה מידה, אי אפשר לראות אותה על סמך הסרטוט, מה היא? אז מה רוצים בסעיף הזה? אומרים לנו חשב את המרחק בין האסימפטוטות האופקיות של גרף הפונקציה fx. אני עכשיו יודע את האסימפטוטות האופקיות של gx, y שווה מינוס 1, y שווה שליש, אני יכול לדעת את האסימפטוטות האופקיות של fx. איך מקבלים y של gx? איך מקבלים y של gx באופן כללי? עושים 1 חלקי ה-y של fx. ואיך הם מקבלים את ה-y של fx? עושים 1 חלקי ה-y של gx. אני אסביר שוב. gx. אנחנו רוצים לדעת מה ה-y של fx בנקודה, לא יודע, x שווה 2. אז הולכים ל-fx, מציבים בה x שווה 2, נכון? מקבלים איזשהו y. עושים 1 חלקי ה-y הזה ומקבלים את ה-y של gx, זה המשמעות. בואו נסתכל הפוך, איך הם מקבלים? הם יכולים להחליף מקום, נכון? תעשו כפל בהצלבה או משהו כזה. fx היא בעצם 1 חלקי gx. ה-y שלה מתקבלים. איך מקבלים את ה-y של fx? הולכים ל-gx, עושים 1 חלקי ה-y שלה ומקבלים את ה-y של fx. אז יש לה אסימפטוטה ב-y שווה מינוס 1 ל-g. מה אמרנו? כדי לקבל את ה-y של fx צריך לעשות 1 חלקי ה-y של g. אז 1 חלקי מינוס 1 זה עדיין מינוס 1. אז ל-fx יש אסימפטוטה ב-y שווה מינוס 1. בואו נלך לשנייה. איך מקבלים את ה-y של fx? עושים 1 חלקי ה-y של gx. מה ה-y של gx? זה gx, תזכרו כל הדרך. זה שליש. נעשה 1 חלקי ה-y של g, נקבל את ה-y של fx. 1 חלקי שליש זה 3. אז יש לאסימפטוטה למעלה, y שווה 4. יש לאסימפטוטה y שווה מינוס 1, ויש לאסימפטוטה y שווה 4, לא 4. למה אמרתי 4, 3? זה כי כבר חישבתי את זה. עוד פעם, יש לה אסימפטוטה ב-3 ויש לה אסימפטוטה במינוס 1. שואלים אותנו מה המרחק בין האסימפטוטות. מה המרחק בין מינוס 1 לבין 3? שני אלה ישרים מקבילים לציר X? כמובן המרחק 4. וזו התשובה. היי, סרטט סקיצה של גרף הפונקציה FX. בואו נראה. סקיצה של גרף הפונקציה FX. זה רשמנו. נעשה אותו, נשתדל לעשות אותו ארוך, גדול. פה אני לא צריך, זה, נדבר על זה קצת, יאללה.
ככה, ובואו נראה. fx, fx זוכרים מלכתחילה אמרו לנו רציפה. fx רציפה, אין לה תחום הגדרה, אין לה אסימפטוטות. בואו נראה מה אנחנו יודעים על fx. אין לה אסימפטוטות, היא רציפה. יש לה קודם כל נקודות קיצון, max. 1, 1. אני עושה ככה. ויש לה מינימום במינוס 2, בערך פה מינוס 2 ומינוס חצי. מינוס חצי. יש לה, מה זה? מינימום, נכון? מינימום. זוכרים שאמרו לנו, תפתרו את המשוואה fx שווה 0. וקיבלנו את הפתרונות האלה. מה זה fx שווה ל-0? זה היכן, fx חותכת ציר x. איך אנחנו בודקים, היכן פונקציה חותכת ציר x? משווים אותה ל-0. אז עשינו את זה וראינו שהיא מתאפסת ב-3, 0 ומינוס 3. אז 0, 3 ומינוס 3 נעשה פה. יש לה גם אסימפטוטה אופקית, y שווה מינוס 1, אז מינוס 1 זה פה, ו-y שווה 3. נעשה את זה, תמיד זה בקצוות. נקודות קיצון, חיתוך עם הצירים, עלייה וירידה אני לא צריך, אני רק אזרוק מבט כי זה משחק ככה, נכון? בואו נראה, הנה מקסימום, בואו נראה בחלק הזה, היא עוברת פה בנקודה הזו, יש לה אסימפטוטה אופקית ולכן אין ברירה. נצמדים לאסימפטוטה אופקית. אחר כך יש לה, היא עוברת ב-0, 0, יש לה פה נקודת מינימום, אז אני בא לנקודת מינימום. יש לה חיתוך עם ציר x פה, במינוס 3, בא, יש לה אסימפטוטה ב-3, בא ונצמד. זה הכל. בסדר? זה הכל. אז אנחנו כבר בסעיף ו' אחרון, והסעיף הולך ככה, הכנתי את זה. כבר איזה מהביטויים שלפניך הוא בעל הערך הגדול ביותר. אינטגרל של fx, כולם אינטגרל של fx, בין 2 למינוס 1, בין 3 ל-0, בין 1 למינוס 2. שימו לב איזו שאלה, הכל יש בה, ואין לנו בכלל פונקציה. מה זה לעשות אינטגרל ל-fx? למצוא את השטח שלה בין 2 למינוס 1. שימו לב, כשעושים אינטגרל בין 2 למינוס 1, האינטגרל אומר שטח חיובי, ואם יש לו שטח שלילי, אז פחות שטח שלילי. בואו נראה, שאני עושה אינטגרל, רגע, איך זה נראה? 2, אז 2 נמצא פה איפשהו. אני אוסיף אותו. אינטגרל בין 2 למינוס 1. אז בואו נראה מאיזה חלקים זה בנוי. בין 2 למינוס 1, פה זה מינוס 1. מה הוא עושה? שימו לב, אני רוצה שתשימו לב. בין 2 ל-1, יש לנו את השטח הזה. נקרא לו x, יש לנו a, נקרא לו a, יש לנו את השטח הזה, אז האינטגרל מחשב מפה עד לפה. את זה, זה חיובי מבחינתו, וזה שלילי מבחינתו. אז הוא עושה a ועוד b, נכון? את השטח הזה, ומוריד ממנו את השטח הזה, כלשהו. a ועוד b פחות משהו. אוקיי. בואו נראה זה מה הוא עושה. בין 3 ל-0, מה הוא עושה? הוא עושה את השטח הזה, בין 3 ל-0, זה השטח הזה. הוא עושה A, בואו נרשום אולי ליד כל אחד, זה A ועוד B, נכון? אמרנו פחות משהו, פחות משהו. לעומת זאת פה, מה הוא עושה? שימו לב, זה השטח הזה, כל זה, בין 3 ל-0, הוא עושה A ועוד B, נכון? השטח הזה, והשטח הזה ועוד משהו קטן, ועוד משהו. ועוד משהו. אז בוודאי שזה יותר גדול מזה. הפסיד בקרב. בואו נראה בין 1 למינוס 2. בין 1 למינוס 2 אין בעיה בכלל. הוא עושה B, B. בין 1 למינוס 2 זה זה. זה השטח הזה. עד מינוס 2 זה שטח שלילי, זה הכוונה. זה שטח שלילי, זה חיובי, שהוא עושה אינטגרל, הוא לוקח את זה חיובי, ומוריד ממנו את זה. אז הוא עושה b פחות משהו, אין ספק ש-b פחות משהו יותר קטן מ-a ועוד b ועוד משהו. ולכן זה בעל הערך הגבוה ביותר. זה הכל חברים, שאלתם שאלה, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו נתפגש כבר בסרטון הבא, אז תודה, ביי ולהתראות.